בוקר נפלא, חברים יקרים, מה שלומכם? אני רוצה לומר לכם קודם כל ברוכים הבאים לתוכנית שלי, מדברים על דיגיטל עם דוראל גרשון. פתיח והתחלנו. כן, אז קודם כל התחלנו את הבוקר, איזה כיף, אנרגיות C. קודם כל, דבר ראשון שאני רוצה, תשתפו את הלייב הזה, תשתפו את זה למשפחה שלכם, תשתפו את זה לחברים שלכם, למי שאתם מכירים, זה הולך להיות בוקר חזק. אנחנו הולכים לדבר עכשיו על, בעצם, לפני שעושים את העניין של הקידום האורגני, שזה הקידום החינמי, לפני שעושים את העניין של הממומן, שזה הפרסום שאנחנו משלמים לפייסבוק, אנחנו מדברים על רשתות חברתיות, אני רוצה לדבר איתכם מה הבסיס, איך מתחילים את כל הדברים האלה, איך ניגשים לזה, כי אתם יודעים, יש המון דרכים שאנחנו רואים, המון אנשי שיווק, אנחנו רואים גם המון בעלי עסקים שלוקחים את עצמם לדפים עסקיים כאלה ואחרים, לוקחים אנשי שיווק כאלה ואחרים, אבל כולם מבולבלים, אין מה לעשות, אנחנו בעידן מאוד מאוד מתקדם, אנחנו לא תמיד יודעים מה הכי טוב בשבילנו, אז אנחנו נתחיל בעצם בחשבון פרטי בפייסבוק, אני רוצה לשתף לכם ככה מסך, שתסתכלו פה בדיוק מצד ימין. אוקיי. אז בגדול מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה את הפייסבוק שלי הפרטי, בסדר? נכנסתי. אז הכל טוב ויפה. עכשיו, בעיקרון, אם אני עכשיו רוצה להיכנס ולהתחיל לפתוח דף עסקי, אז כמובן שאני ניגש לפה, וישר אני פותח לי את הדף העסקי. אוקיי, אבל העיקרון הוא מאוד מאוד, הוא פשוט כזה. אנחנו צריכים לדעת שלפני שאנחנו בכלל פותחים את הדף העסקי שלנו, צריכים לדעת שיש לנו את העניין של ההגדרות. אם אנחנו ניכנס פה ואנחנו ניכנס להגדרות, אני לא רוצה לחשוף לפניכם יותר מדי פרטים, אבל בעיקרון אם אנחנו נכנסים להגדרות, צריכים לדעת לפני שאנחנו נוצאים את הפרסום הזה של גם האורגני וגם הממומן, אנחנו צריכים לדעת שחלילה פייסבוק, בגלל שיש לו הרבה הרבה אלגוריתמים משתנים ומאוד מאוד חכמים, אנחנו לא רוצים שחלילה ייסגר לנו פתאום הפייסבוק, כי זה עלול לקרות. חבר'ה, אני מדבר פה מניסיון, זה עלול לקרות. לכן אנחנו צריכים לדעת שיש לנו בחשבון הפרטי שלנו, שהגדרנו גם את השם שלנו כמו שצריך, את המספר טלפון שיש לנו שם מוגדר, וגם אימייל, והכל שיהיה נכון, כי אם זה לא יהיה נכון, זה לא האימייל הנכון או המספר טלפון הנכון, בעיקר כשנדבר על הדברים האלה, ברגע שפייסבוק החליט שהוא משביט לנו את החשבון, או משביט לנו את המנהל מודעות, או וכולי וכולי דברים כאלה, בעיקר את החשבון הפרטי, אז מה שיקרה, אנחנו נצטרך לדעת שקודם כל יש לנו משהו בשביל לשחזר את החשבון שלנו. אז זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לדעת, חשבון פרטי בפייסבוק. אז אם אתם באמת רוצים לדעת שזה המטרה שלכם לקדם את עצמכם ברשתות החברתיות, דבר ראשון זה חשבון פרטי בפייסבוק. עכשיו אני רוצה לגשת, רק רגע ברשותכם, אני רוצה לגשת ככה לדף העסקי שלי, ולהראות לכם תכלס, דף עסקי בפייסבוק, כמה דברים חשובים, בסדר? מה חשוב בדף עסקי בפייסבוק? אז יש לנו בעצם את הדף העסקי, אני אומר לכם את הדוגמה שלי כמובן. עכשיו, ברגע שיש לכם דף עסקי, דבר ראשון, שאנחנו נכנסים לדף עסקי, אנחנו צריכים לדעת שיש לנו משהו שמושך, זאת אומרת, תחשבו שהגענו מפרסום אורגני, מאיזו קבוצה רלוונטית ששיתפו, שאנחנו חברים בה, או שעשו לנו בעצם פרסום ממומן, ואז אנחנו רואים את המודעה הזאת, אז אנחנו רוצים לדעת שברגע שאנחנו נכנסים, אז נכנסנו בעצם לדף עסקי, ראינו על מה מדובר, ואז ראינו, אוקיי, סבבה, זה בטח בן אדם שהוא חזק בעולם שלו, אם רשום פה דיגיטל, אז הוא חזק בעולם הדיגיטל, יש פה את התמונה שלו, רואים אותו, חושפים אותו, לפעמים יהיה פה לוגו במקום תמונה, תלוי כל אחד אם זה חברה של עשרות או מאות עובדים, אני אישית ממליץ שישימו לוגו. אם זה בן אדם שהוא פרטי,
אז אני מעדיף שישים כרגע את עצמו, כאילו אם אני לא יכול לברת ענק כרגע. זה גם פשוט יותר, יותר מושר, אנשים רואים, אוהבים יותר אותנטיות, אז זה גם מבדל אוטומטית, מאשר ששימו לוגו, ואז לא כל כך ישימו לב בהבדל, ואז הם פשוט יחליקו הלאה, ויכול להיות מאוד שהם כן יסתכלו, והם כן ימשיכו למרות הכל, ויש לכם פה ממש תפריט, יש פה הודעות, יש פה ביקורות, שאני ממליץ מאוד מאוד, ברגע שאתם עושים דף עסקי, לשים את ההודעות והביקורות, בדרך כלל במקומות הראשונים, אפשר לשים שירותים, כן? מה השירות שלכם? אבל לפעמים זה כמו, תחשבו שזה מדמה אתר, אוקיי? ובגלל שזה מדמה אתר, הפייסבוק, אז אם אני נכנס להודעות או ביקורות, אני ישר, זה הדברים הראשונים שאני רואה, אני מסתכל על הביקורות ש... הלקוחות נתנו לי, אני יכול בעצם לעשות את האחרונות, ואז ממש לצפות בעוד ממש עוד ביקורות ועוד ביקורות, שזה נפלא, וככה אני בעצם בתור גולש, אני הלקוח הפוטנציאלי ואני רוצה לקחת שירות מסוים, אז יכול להיות מאוד שברגע שאני אראה את הביקורות ואת ההודות, ואני אכיר את הנותן שירות, יכול להיות מאוד שאני אתחבר אליו. אז זה פן של, ברגע שיש לנו דף עסקי, אנחנו צריכים לשים דגש על הדברים האלה, כי זה מאוד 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 חשוב. אז אם אני עכשיו גולה שרוצה להתחיל לחקור, אז אני פשוט נכנס פה פנימה, ורואה פשוט את ההודעות, ורואה איפה הוא ממוקם, וכמה לייקים עשו, וכמה עוקבים, כן? בפייסבוק יש עוקבים ולייקים. צ'קין זה... בסדר, זה לא משהו שרלוונטי כל כך, אבל זה בשביל האלגוריתם בפייסבוק, זה נפלא שעושים צ'קין, זה חושף יותר. יש פה אתר, אז אני נכנס לאתר לצורך העניין, כן, אני עכשיו מדמה לכם סיטואציה, שבעצם הגולש נכנס ורוצה לחקור אותנו, אז הוא נכנס לפה, ואז הוא רואה שמדובר פה על אתר רציני, הוא הגיע למקום של חברה, אז הוא מבין שיש פה בן אדם שהוא... מבין עניין, יש פה המון המון שירותים, יש פה קורס, יש פה שירותים, בעצם אותו גולש יכול, אם נותן שירות הזה זה מעניין אותו, אז הוא ייכנס לעמוד עמוד כדי לבדוק במה מדובר ובסוף ליצור קשר ולשים את הפרטים. עכשיו, זה היה אחד, בוא נסגור את זה, אני מסתכל למספר טלפון, יש פה מספר טלפון, יש פה וואטסאפ, יש פה אימייל, יש פה קישורים לרשתות חברתיות של לינקדין, ויש פה יוטיוב. בעצם, מה אני מנסה להסביר לכם, וגם אינסטגרם, מה אני מנסה להסביר לכם כאן? ברגע שאנחנו נכנסים לדף העסקי, אנחנו רוצים כמה שיותר זמן, תקשיבו לי טוב, כמה שיותר זמן להשאיר את הגולש של הלקוח הפוטנציאלי בדף העסקי שלנו. וזה אומר מבחינת כל הדברים שדיברתי עד עכשיו, ביקורות, הודות, כמה שיותר לחשוף, ברגע שנחשוף כמה שיותר עלינו, אנחנו בעצם יותר אמינים, יותר שקופים עם הלקוח, רוצים לומר ללקוח, תקשיב, הגעת לפה לדף העסקי שלנו, ומבחינתנו, אנחנו נותנים לך את כל מה שאתה רוצה, מה שאתה צריך לדעת עלינו, בשביל שאתה תיצור איתנו קשר. זה מה שאנחנו אומרים פה בעצם, זה מה שאנחנו אומרים פה, אנשים יקרים, ולכן, בשביל שזה יקרה, הדברים האלה יקרו, אנחנו צריכים לדעת לשים את הדגש על כל הפרטים האלה, כמה זה חשוב לשים את הפרטים האלינו. אל תתביישו, אל תתקמצנו על עצמכם, תתקמצנו על עצמכם אנשים, תתקמצנו עליכם, הם פשוט לא יבואו אליכם ולא יקשו אליכם. אז תחשבו, זה כל כך רלוונטי, זה כל כך חשוב לשים את כל הפרטים האלה. אם אין לכם את חלק מהפרטים האלה, זה בסדר גמור, תשימו כמה שיותר. זה יכול לקרות שאולי אין לכם לינקדין, ואולי אין לכם ערוץ יוטיוב, ויש לכם רק אינסטגרם, במקרה הטוב, פייסבוק. אבל אתם שמים גם אימייל, ואתם שמים גם מספר טלפון, ואתם שמים גם את הוואטסאפ, והוואטסאפ בשביל לשים אותו, כדאי להפוך את הוואטסאפ לביזנס, כי אז אם אתם רוצים, מה זה וואטסאפ ביזנס? זה וואטסאפ לעסקים, ששם יש לכם את הקטלוג, אתם יכולים לשים את השירות, או את המוצרים שלכם, ולחשוף את עצמכם ברמה יותר מקצועית. וגם פייסבוק דורש את הוואטסאפ ביזנס, כדי שאנחנו, במידה אנחנו רוצים לעשות פרסום ממומן, אז הוא דורש את הוואטסאפ ביזנס, בסדר? אז כן, כבדרך אגב, אז יש לנו את העניין של כל הפרטים האלה, ואנחנו
שנשתף אתכם, יש לנו את כל הפרטים האלה, ואנחנו רוצים לחקור עוד, ואנחנו מסתכלים, ואנחנו רואים תמונות וסרטונים, איזה יופי, סרטון מעוצר, אז לגבי העניין של המיתוג, זה כל כך, כל כך, כל כך, כל כך חשוב. עכשיו אנחנו נמשיך הלאה, נפתח פה את האינסטגרם גם, אני רוצה לחשוף לפניכם את האינסטגרם, אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי, יש לכם אפשרות לשלוח לי הודעה, אני יכול לראות, ולענות לכם, איזה יופי. אוקיי, אז אני רוצה לדבר אתכם על דף עסקי באינסטגרם. אם ניכנס לאינסטגרם, עכשיו אני אשתף אתכם. חשוב לי לשתף, איזה כיף, איזה כיף. חבר'ה, ששתפו את הלייב הזה, כמה זה חשוב. אנשים לא מודעים כל כך לעניין הזה של איך ליצור את הדף העסקי האידיאלי, הנכון, בשביל שהם יהיה להם תוצאות. מה אני רוצה? לפנק אנשים שבאמת בלייב הזה, שיהיה להם את התוצאות הנכונות עבורם. מה רציתי סך הכל? מה רציתי? אוקיי, אז יש לנו את האינסטגרם, בסדר? אם אני נכנס עכשיו לאינסטגרם, שמנו את הפייסבוק בצד, הבנו, פרפקט. עכשיו יש לנו את האינסטגרם. יש לנו באינסטגרם פה המון המון פרטים. אני נכנס, אני רואה פה שם, אני רואה פה את המיתוג הזה. אוקיי? זה בולט לי בעין, זה כבר מבדל. יש פה כל מה שרשום פה בביו. בעצם כל מה שאני רוצה לומר לגולש שזה הלקוח הפוטנציאלי בכמה מילים, מי אני ומה מדובר עליי, ואם אני רוצה עכשיו לשלוח איזה קישור, הנה כמו שעכשיו עשיתי ללייב של היום, ב-19 לשביעי, יש פה קישור שאני מפנה. זאת אומרת, למה זה חשוב לי הקישור? פייסבוק, אתם יודעים, אינסטגרם זה של פייסבוק, ווואטסאפ זה גם של פייסבוק, אוקיי, זה חברות בת שלהם, שהם בעצם רכשו אותם, וזה בבעלות של פייסבוק, מרק צוקרברג, אוקיי? ועכשיו, מה קורה פה בקישור הזה? למה יש לנו קישור אחד? אוקיי, אז יכול להיות שפייסבוק רוצים קצת להקשות עליהם, יכול להיות שזה יהיה אסטרטגיה שלהם, הם לא רוצים שאינסטגרם יהיה כמו פייסבוק, הם רוצים שזה יהיה עוד קהל שימשוך, קהל של אנשים שישתמשו בפלטפורמה שלהם, ולכן יש פייסבוק ויש אינסטגרם, כאילו כל אחד זה חברה אחרת, אבל זה אותו בבעלות של אותו בעל חברה. אז יש לנו את הקישור הזה. אם אנחנו רוצים עכשיו, למשל אנחנו רוצים לחשוף סרטונים, אנחנו בלוגרים, בסדר? אנחנו רוצים לחשוף המון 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 סרטונים, אז מהאינסטגרם שזה הקהל העוקבים שלנו, אנחנו רוצים לשלוח קישור של יוטיוב, הקישור שאלינו ליוטיוב, אלינו סרטון הרי, אנחנו מקבלים קישור, שזה URL, זה קישור חבר'ה, רגע, שנייה, אני שנייה אראה לכם ביוטיוב גם, איך זה נראה, וכאן סתם עכשיו לדוגמה אחד הסרטונים שלי, עכשיו אני רוצה לשים את הקישור, אני מעתיק אותו, Ctrl V, ואני נכנס פשוט לפרופיל, okay, ויש לי פה את הקישור, אז ברגע שאני שם את הקישור הזה, אז אני מגיע ישירות בעצם ליוטיוב, אז זה למה זה טוב הקישור, גם פה את המלל אני יכול לשנות ולהחליף אותו, בהתאם למה שאני רוצה להניע את הגולש לפעולה, אז כל פעם שאתם העליתם סרטון חדש, גם אם זה ביוטיוב, גם אם זה בפייסבוק, גם אם זה בכל מקום אחר, או שאתם רוצים לשים פה קישור של וואטסאפ, או שאתם רוצים לשים פה את הקישור של האתר שלכם, אתם יכולים להחליף כל זמן נתון את הקישור הזה. אז תראו, יש לנו את השם, ועכשיו אני אכנס אתכם לפרופיל גם, עוד מעט אני אכנס אתכם לפרופיל כדי לראות אתכם כל מיני דברים שצריך לשים עליהם דגש. שימו לב לזה, זה נקרא, הכדורים האלה שאתם רואים פה, זה נקרא highlights. highlights זה בעצם, תחשבו שזה ספר, יש לכם ספר, והדפים, העמודים האלה שאתם מדפדפים, זה הסטורי שאתם מעלים. אז אם אני נכנס לדוגמה הראשונה, עוד מעט הוא ייתן לי, כי דרך מחשב זה לא תמיד נותן איזה בו זמנית, בו הרגע, אבל זה לוקח כמה רגעים, הנה. ואז אני מדפדף, כל סטורי כזה, כן, זה סטורי די ותיק, הייתי קורא לזה, זה מזמן שהעליתי, אנשים יכולים לדפדף, לפני 47 שבועות, לפני 39, ואני ממשיך וממשיך וממשיך. אנשים נכנסים לזה ויכולים לצפות בסטורי שלכם ולראות בדיוק מה אתם עשיתם, מה העבודות שלכם, בעצם כל ההיסטוריה שהעליתם של הסטורי, שזה נפלא בעיניי, כי בסוף אם אני נכנס, אני רוצה לדעת, אוקיי, יש לו קורסים, אולי הקורסים האלה רלוונטיים, יקרות מרוצים, בוא נראה מה הוא נותן פה, מה אולי הוא יכול לתת לי
מבחינת הלקוחות מרוצים, אולי יש פה גם לקוח מרוצה בדיוק באותו מקצוע שאני עושה, אולי זה נוגע אליי גם, אז בסוף זה יכול להיות די טוב הדבר הזה. ועוד נושאים, עוד שירותים שאתם נותנים, אוקיי, כמו שאתם רואים יש פה דפסקי באינסטגרם, קידום אורגני, חנות אינטרנטית, אתם פודקאסטים, אתם צריכים לדעת שיש לכם שירותים מסוימים, ובשירותים המסוימים אתם יכולים פשוט לשים את זה כ-highlights, וכל highlights הוא בעצם נותן שירות, או מה שאתם רוצים, או שיתוף שאתם רוצים לתת, ודברים כאלה, זה מהבחינה של highlights. יש לנו פה, שימו לב, יש לנו פה פוסטים, יש לנו פה reels, יש לנו פה IGTV, saved ו-target, דברים שתהיגו אותנו, דברים ששמענו. סרטונים של, בוא ניכנס, כל מיני תיוגים שתיוגו אותי, דברים שאני שמרתי, IGTV זה בעצם סרטונים שמעל דקה ומעלה, יכול להיות עד שעה אפילו, זה במיוחד לדברים האלה, שימו לב, גם אם הסרטון הוא בעצם הולך לאורך ולא לרוחב, אז שימו לב איך אתם מצלמים את עצמכם, זאת אומרת, אם אני יודע שזה הולך ל-IGTV, אפשר לצלם את זה ככה בעצם, בטלפון, אוקיי, שיש את הטלפון, אפשר לצלם את עצמנו ככה, אוקיי, אבל אם אני רוצה לצלם, כמו שאני מצלם עכשיו במצלמה איכותית, שזה מצלם אותי, תחשבו שזה מצלם ככה, לרוחב, אז זה יכול להיות בכל מיני בעצם צורות שונות, זאת אומרת, אם אני עשיתי את הכרטיס ביקור דיגיטלי, אז זה יופיע לי ככה, אוקיי, אם אני אעשה, נגיד, סטורי, לא סטורי, צילום שעשיתי בצורה הזאת, אז יראה לי ככה. אז שימו לב איך אתם עושים את כל העניין של הצילום שלכם. זה ב-IGTV, יש פה את כל הסרטונים, אתם יכולים לצפות אם אתם רוצים, מזמנכם הפנוי, מומלץ. יש לכם פה את הרילס, הרילס, מה שמאוד מאוד אהבתי ברילס, שהוא עד בעצם עד חצי דקה, או עד 15 שניות או עד חצי דקה. בעצם, תחשבו, אתם יכולים לבנות לכם סטורי ועד חצי דקה, פשוט לצל לכם בדיוק מה שאתם רוצים, ולהעלות את זה לרילס, ולשים בו מוזיקה, ולערוך אותו ממש כמו טיק טוק. זה פיצ'ר שאינסטגרם הוציא, שזה פייסבוק, בעקבות כך שייתכן, בגלל שהם לא, טיק טוק לא רצו לעשות את השיתוף פעולה, לא רצו להיות בבעלותם של פייסבוק, אז פייסבוק אמר אין בעיה, אני אעשה פיצ'ר בעצמי, ואני אעשה את הרילס. אז זה מה שקרה, ובגלל זה הם הוציאו את הרילס, וזה פשוט נותן לכם יותר צפיות. האלגוריתמים של אינסטגרם ופייסבוק, הם עושים אותם בכוונה יותר מוחלשים, כדי שנעשה יותר ממומן, שנשלם יותר ממומן לפייסבוק, ואז זה מה שקורה בעצם. אנחנו נצטרך להתאמץ באורגני, אז ברגע שהוציאו את הרילס, תחשבו שיש לי סרטונים שאני מוצאים, מומלץ בשעות הערב, אז יש פה 899 צפיות, יש פה אפילו 69, וסרטון מעוצב, זה לא משנה כמה איכות אתם, באמת, כמה איכותי הסרטון שלכם, גם תלוי בעניין של מתי אתם מפרסמים. זה לדוגמה סטורי שאני עשיתי, אוקיי? זה דוגמה הכי יפה לסטורי שעשיתי, Okay. זה סטורי שאני עשיתי, ופשוט העליתי אותו כרילס, וקיבלתי פה 3 לייקים ו-1721 צפיות. יותר מהסרטון הזה, כאילו, אתם צריכים לדעת אם אתם מעצבים סרטון, אז צריכים להעלות את זה בזמן הנכון. יש סרטונים שהעליתי זה בזמן, קיבלתי פה תגובה ו-5 לייקים, 1200, פה קיבלתי 1400 כמעט, 1370, 1600, בעצם יש פה 1935, אתם יכולים להגיע לקהל מאוד מאוד רחב בטיקטוק, בריל, סליחה, שזה דומה לטיקטוק, וזה היופי בחשיפה, זאת אומרת, אני חשבתי לעצמי, אוקיי, אז החשיפה בפייסבוק ובאינסטגרם, ברגע שאני מתאמץ, ואם אני בפייסבוק אני מעלה את הפוסטים, ואם אני משתף אותם לקבוצות רלוונטיות, ובאינסטגרם אני מעלה את הסטורי הכי נכון, הכי איכותי, עדיין מאתגר, אני לא משתמש במילים קשה או דברים כאלה, אני משתמש במילים של מאתגר, למה זה מאתגר? כי בסוף
אם אנחנו נתאמץ ונעלה את הסטורי והכל, אנחנו נעשה את הכל כמו שצריך, by the book, בשביל להגיע לקהל הפוטנציאלי, שזה אפשרי, אבל אין כמו הרילס, וברגע שאנחנו מעלים לנו את הרילס, אם זה 15 שניות או חצי דקה, ואנחנו רוצים לעשות שיתוף, אז אנחנו עושים לחצן שיתוף, ואז אנחנו מגיעים לאלפי צפיות. זה העניין של הרילס. פוסטים, אנחנו, תראו איזה יופי, יש לנו את הרילס, ויש לנו את ה-IGTV, אבל אנחנו לא באמת רוצים להראות לנו את הפיד שלנו, כי אם אנחנו משקיעים, אז אם אנחנו משקיעים בפיד, אז יש לנו אפשרות ברגע שאנחנו מעלים רילס או IGTV, להוציא את הלחצן הזה של ה-share to the feed, אוקיי? אז אנחנו לא רוצים לעשות פה את השיתוף, ולכן מה שיפה פה זה שזה נראה ככה, זאת אומרת סרטון, תמונה סרטון, ככה אני בחרתי לעשות, כל פעם רצו לשנות אסטרטגיה במידה ואתם רואים אם דברים זזים לכם או דברים לא זזים לכם או שאתם רוצים לשנות, תיקחו את עצמכם כמה חודשים קדימה כאנשים גולשים. אנשים גולשים 15, 20 פוסטים, תחשבו בטלפון, זה לא נראה כמו מחשב, אנשים לא גולשים דרך מחשב, אני רק מראה לכם זה דרך מחשב, אבל בתכלס הם גולשים דרך הטלפון, ואם עניינתם אותם, כן, אתם רואים צפיות, 1,000 צפיות פה, כן? אתם רואים שעניינתם אותם, אז הם ייצרו אתכם קשר, פשוט הם ייצרו אתכם קשר, גם שתביאו להם יותר תוכן, יותר ערך, ייצרו אתכם קשר, וזה מה שיפה באינסטגרם. אז היה לנו את הפייסבוק, קיימת את האינסטגרם, עכשיו אני רוצה להראות לכם גם עוד משהו לפני שאני ממשיך הלאה, כמה דברים ניואנסים חשובים באדיט פרופייל, בעצם אנחנו צריכים לדעת בעריכת פרופיל שלנו, שפה אני יכול לשים את מה שאני עוסק, מי שאני, את היוזרנאם, איך שאני נקרא שיחפשו אותי, הקישור, הוובסייט, וובסייט זה בעצם הקישור היחידי שאני יכול להוציא, כמו שראיתי לכם, ליוטיוב או לפייסבוק או לכל מקום שאני רוצה. פה זה הביו, מה שאני כותב, אז זה גם מוגבל, אז שימו לב כמה אתם רושמים פה, הוא יכול להגביל אתכם למילים האלה, זה פשוט, גם פה הוא מגביל אותנו, גם בקישור חד הוא מגביל אותנו, הכל בכוונה, הכל במכוון, כדי שזה הפלטפורמה הזאת תהיה ייחודית בשביל עצמה. ויש פה את האימייל, ויש פה מספר טלפון, ואיך אתם מגדירים את עצמכם, ואז אתם עושים, בסוף שהם משנים, אתם עושים סמביט, אוקיי? אתם מאשרים את זה, ורק לאחר מכן אתם תכנסו לפרופייל עוד פעם, ואז אתם תראו את זה מופיע לכם פה. זה בגדול האינסטגרם, זה בגדול הפייסבוק, ואני רוצה ככה לשתף אתכם על משפטים שבעצם שאלו אצל הלקוחות שלי, אנשים שגם שאלו אותי בשיחות שתעניינו בשירות, המוצרים שלי, מוצרים דיגיטליים, ואחד השאלות שהיו זה, האם זה חשוב שיהיה את שני הדפים העסקיים? אז חבר'ה, אז תראו, בעניין הזה, הרבה אנשים באים ואומרים, אני מבחינתי צריך רק פייסבוק, הם חושבים שהם צריכים רק פייסבוק, או שאומרים, אני חושב שהפלטפורמה שלי מתאימה יותר לאינסטגרם, זה צעירים, אז מתאימה יותר לאינסטגרם. אז מבחינתי, שבן אדם בא ושואל אותי דבר כזה, אז אני מבחינתי אומר דבר כזה, מומלץ את שני הפלטפורמות האלה, מה הסיבה הבאה? תחשבו רגע שהיה אז את הפייסבוק, והפייסבוק, כשזה התחיל כל העניין הזה, אז נכון, היה שם המון המון צעירים, כי זה הפייסבוק, היו פלטפורמות קודמות, כמו מקושרים, כמו שין, הפלטפורמות הקודמות יותר, וכשהגיע הפייסבוק, אז זה היה בעצם כל העולמות, הצעירים, המבוגרים וכו'. עד שלאט לאט זה נהפך לעסקים, כל הצעירים, יגילו את הפלטפורמה של האינסטגרם, יגיע האינסטגרם, אז הלכו לאינסטגרם, שבכלל האינסטגרם זה היה הפלטפורמה של צלמים או מעצבים בעצם שיראו את העבודות שלהם, ולכן מה שקרה, כל הצעירים עברו לאינסטגרם, ואז מהאינסטגרם עברו בעצם לטיק טוק, אז מה שקרה, פייסבוק נהפך לעסקים, לבעלי עסקים, האינסטגרם נהפך לבעלי עסקים יותר ויותר ויותר, והצעירים פשוט הגיעו לטיק טוק, כי זה היה הדבר החם, זה הדבר מה שקורה עכשיו, שמעלים את הסרטונים, ואוהבים את כל הדברים האלה, וזה נחמד. אז כשאני, אני שומע אנשים שאומרים לי,
האם חשוב לשני הדפים העסקיים, אולי רק פייסבוק, אולי רק אינסטגרם, אני בכלל הייתי אומר לכם, חבר'ה, לא רק פייסבוק ואינסטגרם, שימו לכם יוטיוב, שימו לכם לינקדאין, תהיו בכל המקומות, שיהיה לכם אתר, שיהיה לכם כרטיס ביקור דיגיטלי, ככל שאתם נמצאים ביותר מקומות, עד רבה, אתם מקבלים יותר חשיפה. זאת אומרת, אם מישהו חיפש אתכם בגוגל, גוגל, הוא פשוט יש לו גם אינטרס מאוד משותף עם פייסבוק ועוד פלטפורמות שונות כדי לחשוף את עצמכם שם. כל החברות הגדולות האלה יש להם אינטרס מאוד משותף, שבעצם כמה שיותר תהיו פה ושם, ופשוט תחשפו את עצמכם ברמה יותר גבוהה, והאינטרס שלכם, אתם צריכים לדעת בסוף, שזה גם חשוב לכם. כי תחשבו רגע, נניח, ואתם כל בעל מקצוע שהוא, אני לא רוצה לשים דוגמה ספציפית לגעת נקודתי, אבל תחשבו, לא משנה איזה בעל מקצוע אתם, ויש לכם רק פייסבוק, ויש לכם את המתחרה, או שתקראו לזה קולגה, שהוא מעבר לרחוב שלכם, שהוא נמצא מעבר לרחוב, או נמצא באותו עיר, זה לא משנה. ואתם יודעים שהוא המתחרה שלכם, ואותו המתחרה, יש לו גם פייסבוק, ויש לו גם אינסטגרם, ויש לו גם אתר. עכשיו, למתחרה הזה, יש לו גם אתר, גם פייסבוק, גם אינסטגרם, גם לינקדין, וגם טיק טוק, וגם יוטיוב, הוא מראה את עצמו בהמון המון המון סרטונים, והוא חושף את עצמו. אני רוצה לשאול אתכם, תחשבו אתם, בסוף, מה נראה לכם? את מי יראו יותר? את ההוא של הפייסבוק רק? את ההוא של הפייסבוק, של אתר, שיש לו אתר גם פייסבוק וגם אינסטגרם? או שהוא שיש לו את כל הדברים האלה של הפייסבוק, אתר, אינסטגרם, יוטיוב, טיק טוק וכל הדברים האלה? זה ברור של הבחור שיש לו כמה שיותר רשתות חברתיות. וחבר'ה, אני לא אומר לכם שתאבדו בדיגיטל ותגידו, וואו, מה זה, יש לך, תחשב אומר לי הרבה דברים, אני נבל, עזוב, אני לא רוצה כלום, אני אולד פשן, עזוב, אני רוצה להישאר בפינה שלי, נוח לי, ככה הגיעו אליי לקוחות מפה לאוזן, עזובתי שיווק, למה אני צריך את הדברים האלה, למה שאני אעשה את הדברים האלה, זה כל כך קשה לי, אני פרו טכנולוגיה, גם ככה אני מפחד מטכנולוגיה, למה אני צריך את הדברים האלה, עזוב אותי, אני בשלי, כרטיסים, כרטיסי ביקור מנייר, שולח לאנשים, אנשים מכירים אותי, אני 20 שנה בשוק, למה אני צריך, חבר'ה, למה אני צריך דיגיטל? יפה מאוד. מפה לאוזן זה מאוד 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 נחמד, אבל תחשבו לכם, היום, בעידן של היום, אנחנו רוצים להתפתח הרבה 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 יותר חזק. אנחנו חייבים לשווק את עצמנו, אז מפה לאוזן זה סבבה, ניתן לנו את הפרנסה, הכל טוב, מפה לאוזן זה נפלא, זה ברור, זה דבר, זה בייסיק, זאת אומרת, מכירים אתכם שנים, ברור שזה מפה לאוזן, ברור שיביאו לכם עוד עבודה ועוד עבודה ועוד עבודה, זה נפלא. אבל כשמגיע העניין שבסוף אנחנו רוצים להגדיל את עצמנו, רוצים להתרחב, אנחנו חייבים את השיווק. אז צריכים לדעת, זה קודם כל מתחיל במיינדסט, במחשבות שלנו. מה אנחנו רוצים לעשות? מה, אנחנו רוצים להיות עסק קטן, או שאנחנו רוצים להיות עסק גדול? אוקיי, אתם שואלים עכשיו, מה הוא מדבר איתנו, מה הוא יועץ עסקי? אז כן, אני מבחינתי לא יועץ עסקי, אבל אני יודע כמה דברים על עסק, וכמה דברים חשובים שאני ממליץ לכם לעשות. אני פתחתי את העסק שלי לפני שנתיים, אני עברתי ייעוץ עסקי ראשון, עברתי ייעוץ עסקי שני, אני בתהליך מסוים שאני יודע, דברים מסוימים שבסוף יעזרו לכם, גם אם אתם רק פתחתם את העסק שלכם, גם אם אתם 10 שנים בשוק, גם אם אתם 20 שנה בשוק. בסוף, אנשים שמתקדמים, אנשים שהם לומדים, אנשים שמתפתחים לפייסבוק ולאינסטגרם, בעיקר, המינימום, פייסבוק ואינסטגרם, ואולי כרטיס ביקור דיגיטלי, בתור התחלה, אם אתם מעולם לא היה לכם את זה, זה מאוד מאוד חשוב. אז ברגע שאתם לוקחים את זה ולוקחים ואז מפרסמים את עצמכם, זה נפלא. עכשיו, זה למה חשוב פייסבוק ואינסטגרם. יש אנשים שאומרים, אני חושב שמתאים לי יותר דף פייסבוק מאשר אינסטגרם, זה מה שאמרתי לכם מקודם, אז כן, אנשים מתלבטים אם בכלל לשים את שניהם, או לשים או את זה או את זה, ואני ממליץ לשים את שניהם כמובן. עכשיו יש כאלה שאומרים בכלל, אוקיי, אז סבבה, אז יש לי דף עסקי בפייסבוק ובאינסטגרם, אבל תכלס הם קיימים, אבל אני לא כל כך משתמש בהם, סליחה, אני משתמש יותר בגוגל, גוגל זה פלטפורמה שיותר מתאימה לי, יכול להיות מאוד שגוגל היא הפלטפורמה אולי שיותר מתאימה לך, אבל אני יכול
עם זאת, לומר לך, או לך, שבסוף אנשים גולשים יותר בפייסבוק, נמצאים בפועל, נמצאים בפייסבוק, כן, נמצאים בטלפון, בוא נגיד עכשיו קמתי בבוקר, ולפני שיצאתי לעבודה, אז אני בטלפון, ואני גולש, ואני נכנס, וקיבלתי במקרה התראה של חבר שהגיב לי על תמונה או סרטון, אוקיי, זה פייסבוק או אינסטגרם, רשת חברתית, לכל עניין ודבר, ואני נכנסתי, במקרה אני גם גולש בפיד, איזה יופי, גלשתי בפיד, ובמקרה של היום, כל שלושה, לפחות אצלי, כל שלושה פוסטים פתאום אני רואה ממומן. ואז שרואים את הממומן, אותו בן אדם שרצה להשיג את הלקוחות שלו, נכנסו בבוקר, או נכנסו בצהריים, 12 בצהריים, או שנכנסו ב-8 בערב אחרי שהשכיבו את הילדים לישון, או סתם היו בהתנחתה אחרי יום, יום קשוח שעבר עליהם, והם רואים טלוויזיה, והם גם מסתכלים בטלפון, איזה יופי. ואז כשרואים את הממומן, כשרואים את כל הפוסטים האלה, מגיעים לאותו בן אדם שצופה, ומה קורה חבר'ה? משאירים פרטים, רוצים לשמוע, בדיוק זה מה שאני צריך, אז לא רק גוגל, גוגל זה מאוד נפלא, אני מאוד אוהב את הפלטפורמה הזאת, גם מבחינת אתר, וגם מבחינת הקידום שלו, ה-SEO שזה האורגני, מה שדיברתי בפרק הקודם, וגם העניין של ה-PPC, שזה לשלם ממומן לגוגל ולחשוף, זה מטורף. זה גם פלטפורמה, אבל אל תשללו את הפייסבוק ואת האינסטגרם, כי זה הרשת החברתית בין הכי חזקות בעולם, ואתם יודעים את זה, אני לא מחדש לכם שום דבר, וזה מאוד מאוד חשוב. אז חבר'ה, אתם חייבים אסטרטגיה שיווקית לעסק, אני כל סרטון אחזור על זה, ברגע שאתם רוצים בכלל להיכנס לעולם הדיגיטל, זה כמו לפתוח עסק. אם אנחנו פותחים עסק, ואנחנו לא לוקחים את הייעוץ העסקי הראשוני, כדי לא לעשות את כל הטעויות האלה, ובמקום לגדול, נגיד אתם עושים הכל לבד, ולגדול תוך 5 שנים, במקום לגדול, סליחה, אחרי ייעוץ, אתם גודלים תוך נגיד שנה, שנתיים, אתם עושים הכל לבד, ואז אתם גודלים תוך 5 שנים, 6 שנים, 10 שנים, אז מה עזר לכם? גם אם אתם גודלים גם תוך 10 שנים, אתם לא תגיעו למקום הנכון שלכם, אם לא תקחו את הייעוץ העסקי שלכם כמו שצריך. אז תחשבו על זה שגם ייעוץ עסקי, נכנס לעניין של השיווק שלכם, כולם בדיגיטל היום, כולם יכולים להיות בפייסבוק, לא משנה את פלטפורמה, אם אתם נמצאים גם בלינקדין, אם אתם נמצאים באינסטגרם, אם אתם נמצאים בפייסבוק, בכל הפלטפורמות האלה, ביוטיוב, אתם ממלאים בלי סוף סרטונים, אתם חייבים את הפלטפורמות האלה, אתם חייבים את הדברים האלה כדי להתחזק ולהיות יותר חזקים. אז אם אתם החלטתם שאתם עושים את זה, ואתם רוצים להיכנס לעולם של הדיגיטל, ואתם לא יודעים מי נגד מי, ואתם לא יודעים איך להתחיל, אתם חייבים אסטרטגיה שיווקית לעסק, בשביל לדעת בסוף מה הכי מתאים עבורכם. בין לקוחות ניגשים אליי ואומרים לי, דורל, לפעמים יודעים, לפעמים הם לא יודעים. קשים אליי הטלפון, אומרים לי, ראיתי אצל קולגה, ראיתי אצל מתחרי, ראיתי אתר שאני בדיוק רוצה, רוצה לקדם את העסק, רוצה להיכנס לעולם הדיגיטל, זה נפלא, ואני רוצה לקחת את זה, ופשוט אני רוצה אתר, או אני רוצה, נגיד, כרטיס פיקול, הם באים ממוקדים חלקם, אז אני בא ואני אומר לה, אוקיי, אם זה מה שאתם רוצים, נפלא, אני יכול לסייע לכם בזה, אני יכול לתת לכם את השירות הגבוה ביותר, בשביל לסייע לכם במה שאתם צריכים, אבל יש כאלה שבאמת לא יודעים מה הם רוצים, או שהם אומרים לי, אני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, אבל מה, אני מבין שהבן אדם לא ממוקד, ולכן אני בא עם שקיפות מלאה, תמיד, גם אם הוא ממוקד, גם אם הוא לא, ואני רואה בהתאם למשהו צריך בשבילו, כדי שהוא יתפתח. ואם אני רואה שהוא בא לא ממוקד גם, והוא לא באמת יודע מה הוא רוצה, או שהוא באמת רוצה, אבל הוא קצת מפחד מטכנולוגיה, ואני מזהה את זה ישר על הלקוחות הפוטנציאליים בעיקר, אלה שמדברים איתי בטלפון, ואני לא מכיר אותם, בשיחת טלפון אחת, אני מבין
שאנשים צריכים משהו מסוים, זה נקרא להתחיל את זה בהדרגה. אם אני רוצה להתחיל את זה בהדרגה ולהיכנס לעולם הדיגיטל, כמו כל פלטפורמה כזאת או אחרת, הדבר הראשון שאני ממליץ לכם, זה כרטיס ביקור דיגיטלי, דף עסקי בפייסבוק ודף עסקי באינסטגרם. יש לכם את הדברים האלה, מתחילים לעשות קידום אורגני. קידום אורגני זה עוד פוסטים. זה בסרטון הבא, אני אסביר לכם מה זה אומר העניין של קידום אורגני יותר לעומק. אני אגיד לכם יותר במקרו, יותר כזה בגדול, מה שאני רוצה לספר לכם בגדול, אז יש לכם את העניין של העניין של האורגני, ואז העניין של הממומן, אתם רואים איך זה, ואתם נכנסים בהדרגה לעולם הזה, זה מה שיפה. אז בסרטון הבא, כמו בכל יום שני, בשעה 8 בבוקר, אני אעשה לכם את הלייב, כל פעם נעשה לכם לייב על משהו אחר, נשמח שתשתפו את הלייב הזה לכל מי שאתם מכירים, ואם במקרה אתם צריכים גם לשאול אותי כל שאלה דיגיטל, על אתרים, על כרטיסי ביקור דיגיטליים, על שיווק בפייסבוק ובאינסטגרם, מוזמנים לשלוח הודעה או בפייסבוק העסקי, או באינסטגרם העסקי, אני נמצא בכל מקום, נמצא גם בגוגל, באתר, יש לי אתר, שגוגל מי ביזנס, לא קשה לפספס אותי, בוא נגיד ככה. אז אתם יכולים להיכנס למקומות האלה ולשלוח לי הודעה, אם אתם רוצים בפייסבוק, אתם רוצים באינסטגרם יותר נוח לכם, אתם רוצים לשלוח לי הודעה בוואטסאפ, אתם מוזמנים. אז שיהיה לכם אחלה יום, שיהיה לכם המשך שבוע נעים, ואנחנו נתראה בשבוע הבא.